תשעה באב, תשע"ה. אנחנו לומדים ספר איוב, פרק למד ג', קצת רקע לדברים שאנחנו נמצאים פה בם כרגע. איוב מול שלושת רעיו, יש ויכוח. איוב הוא טוען שהקדוש ברוך הוא מביא ייסורים על האדם ללא משפט וללא סדק. כלומר, איוב אומר שלא זו בלבד שיש צדיק ורע לו, אבל אותו צדיק ורע לו זה לא חלק מאיזה תוכנית או חלק מאיזה הדרכה. לא, הקדוש ברוך הוא כאילו נגיד מתייהר על האדם, לפעמים אוהב ככה לתת סתירה לכאן ולכאן, ללא סיבה, חוץ מזה שהחליט, לא אוהב אותו, לא רוצה בו, לא חפץ בו. כמובן, טענת איוב היא סותרת את היהדות. זה סותר את ההשכחה פרטית. זה סותר את הנושא שהקדוש ברוך הוא לא רק מלך, אלא הוא מעמיד את העולם במשפט. זה סותר הרבה עיקרים מהיהדות, השיטה של איוב. אבל זו השיטה שלו. זו שיטה שהוא דוגל בה מסיבה פשוטה. מה הסיבה? שהוא בעצמו סבל. הוא בעצמו סבל, והוא בעצמו מאמין שהקדוש ברוך הוא הביא עליו את היסורים האלה בלי הצדקה, והוא מכיר את עצמו. הוא לא אומר את זה מהשפה ולחוץ. לפעמים אנשים נדברים מהשפה ולחוץ. האדם ככה מתלונן, איך באו עליי דברים, והוא בעצמו יודע. כלומר, לפעמים אנשים מתלוננים והם יודעים את האמת. אבל זה לא ככה. איוב, הוא אומר דברים, מה שהוא מרגיש בליבו. הוא מכיר את עצמו והוא יודע עובדתית שהקדוש ברוך הוא מייסר אותו ללא סיבה. זה האמת שלו. לעומת זאת, באים שלושת רעיו, והם טוענים, לא, אם הקדוש ברוך הוא מעניש אותך, אז זה הוכחה שאתה רשע. אם באים עליך ייסורים קשים, זה הוכחה שאתה עשית עבירות חמורות. ואם אתה לא מקבל עצמך צידוק הדין, אתה לא מסיק את הדין עליך, זה יותר מחזק את הרשות שלך. זה יותר מחזק. אז יש שני הקצוות. יש פה מצד אחד איוב, שהוא זה שסובל, ויש מצד שני, יש את האדם האובייקטיבי שמסתכל מבחוץ, הוא מאוד רגוע, הוא מאוד כזה, לא לוקח את הדברים, והוא שקול בדעתו, והוא אומר, אתה, אדוני, איוב, רשע. ואדמרת, תגיד שאתה רשע. זה כל המה. עד פה זה סיכום מאוד גס של הספר, שהרי כמובן יש הרבה דברים שנכנסים שם והרבה עניינים נפלאים. ספר איוב, יש פה אגב מחזורים, תיקח עניין, אתה רואה פה מחזורים, ובמחזורים בעמוד 333 אתה תראה את יש איקי. There's a bunch of מחזורים over there. Put them here so people, when they walk in, they have them. טוב, אז זה סיכום גז של הספר, okay? עכשיו אנחנו מגיעים לאדם בשם אליהו בן ברכאל הבוזי. אליהו בן ברכאל הבוזי, הוא היה קרוב משפחה כנראה של אברהם אבינו, שאתם יודעים שלעת זקנה, אברהם אבינו שומע שמועה טובה, שגם לנחור, אחיו, יש ילדים, כן? ובין הילדים של נחור, אחד מהם זה בוז, כן? ופה יש לנו מישהו ממשפחת רם, שהוא מהצאצאים של בוז, אפשר להגיד מאותו מקום בעולם, מאותו אזור בעולם, וכנראה שהוא מהצאצאים של אותו נחור, שנחור זה האח של אברהם אבינו, נכון? אז זה בוז. אז עכשיו אותו אליהו בן ברכאל, הוא שומע, הוא מקשיב. עד פה, אנחנו כבר בפרק למד ב', לא אומר מילה, לא אומר מילה אחת. אבל עכשיו הוא כבר לא יכול לסבול עוד. הוא דמו רותח מרוב הדברים האלה. הוא אומר, זהו, אני עכשיו לא שומר עוד על שתיקה, אני חייב לדבר, יש לי משהו חשוב להגיד. אתה איוב, אתה טועה. אתם שלושת רעי איוב, אתם גם כן טועים. אתם אומרים שהוא רשע, הוא לא רשע. ואתה איוב, אתה אומר שחס ושלום, אתה חושב, הוא עושה דין ולא דין, זה עוול להגיד ככה. והוא עכשיו התחיל
את התזה שלו, שזה התזה הרביעית שבספר, וזה התזה שמייצגת את דעת התורה. דעת התורה. טוב, זה דעת התורה, זה דברי אליהו בהשגחה הפרטית. אהב נקרא את הדברים ונתבונן, אשר תדעו לכם, אני רק רוצה להגיד הקדמה. פה בספר איוב יש סודות, יש פה דברים נשגבים, יש פה דברים נפלאים. אנחנו ממש מגרדים את השטח, אנחנו לא נכנסים, ממש סתם כאילו לתת לכם איזה מה קורה ומה אומרים, אבל יש פה ממש סודות התורה, הכל זה פה בספר איוב. אז אף פי שאני נותן הסבר קצת שטחי, אבל שתדעו לכם, הכל פה זה דברים עמוקים, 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 עמוקים. נתחיל בפרק למד ג' ואולם, שמענה איוב מילי וכל דבריי האזינה. אליהו אומר לאיוב, הוא אומר, אני עכשיו רוצה להגיד לך דברים קשים. אני רוצה עכשיו להוכיח אותך. עכשיו, ברגע שאתה אומר למישהו שאתה מוכיח אותו, מה הוא עושה? הוא לא רוצה לשמוע. ומה הוא עושה? הוא מכסה את האוזניים, או הוא walks away. עכשיו אדם הוא ברתיחה, ומישהו בא להוכיח אותך, מה אתה עושה? תעזוב אותי. אני לא צריך את המוסר שלך ולא צריך את זה. מה גם שאליהו היה צעיר לימים מכולם, היה צעיר לימים. אז הוא אומר, אני יודע שאני אומר עכשיו, עומד להגיד לך דברים קשים מאוד, איוב, אתה לא תרצה לשמוע אותם, ואולם, שמענה איוב מילי וכל דבריי האזינה. אני מבקש, כשאני מדבר, תשים לב טוב טוב לדברים שאני אומר, בגלל שיש פה דברים מאוד מאוד עדינים. ואם אתה לא תשים לב, אתה לא תבין את הדברים. אז גם אנחנו, שקוראים בספר, חייבים לשים לב לדברים העדינים האלה. אומר אליהו, הננה פתחתי פי, דיברה לשוני בחיקי. מה זה הננה פתחתי פי, דיברה לשוני בחיקי? מילולית, התרגום המילולי זה, אני ברגע שאני פותח את הפה שלי, הלשון מדבר. נו, אז מה? אז זה חידוש? כי יש אדם שמדבר, שהלשון לא זז בפיו, מה החידוש פה? אז אני רוצה שתבינו. יש אדם שמדבר מתוך דברים שקיבל מהקדוש ברוך הוא. אדם שיש לו רוח הקודש, הוא מתחיל לדבר דברים, הלשון שבפיו מתחיל להגיד דברים, הוא אפילו לא, הוא פחות שולט. הוא לא שולט במינים האלו. הוא לא שולט ברעיונות שהקדוש ברוך הוא שלח אליו. הנביא כשיש לו נבואה, הוא חייב להגיד את הדברים האלה, ואפילו שהוא לא רוצה להגיד אותם, הוא אומר אותם, והקדוש ברוך הוא שם בפיו את המילים שיגיד. כמו ירמיה הנביא, אתם זיינה, אנחנו בתשעה באב, וזה, אז ירמיה הנביא, הוא הולך, והוא יודע שעכשיו אנשים יקחו אותו וינסו להרוג אותו. שונאים אותו בגלל הנבואות שלו. אבל הוא לא יכול לעצור את עצמו. הוא חייב להגיד את הדברים האלה. אז הוא אומר לאיוב, תשמע, מה שאני אומר לך עכשיו זה לא דיבור רגיל שאדם מדבר עם חברו. אני אומר לך דברים שאותם דברים באים מרוח הקודש, סוג של רוח הקודש. הלשון שלי זזה, ואני כאילו, המילים יוצאות ככה בצורה טבעית. עוד. יושר ליבי אמרי, ודעת שפתי ברוד מלל. עכשיו עוד. לפעמים יש ויכוח. אתה, למשל, סמי, אתה אומר שאתה ימני. אתה סתם, אתה נגד תהליך השלום, סתם, בדוגמה. ובא פה עוד מישהו, פלוני אלמוני, אומר, לא, אני בעד תהליך השלום. אז עכשיו, כשאנשים מתווכחים, לפעמים, וזה קורה כמעט כל הזמן, אנשים רוצים לנצח את הוויכוח. הם רוצים לצאת לידם על העליונה. אז אתה תשתמש בוויכוחים, שהם לא ויכוחים, טענות, שהם לא טענות אמיתיות. אתה רוצה לנצח אותי. ואתה בעצמך יודע שזה לא טענה אמיתית. אבל כשהרצון לנצח כל כך חזק, אתה תעשה את זה, כשאתה רוצה ככה, אתה ניצחת את הוויכוח. גם הוא ישתמש בטענות לא חזקות. תשימו לב כשאנשים מתווכחים, הנה שמעתי שעכשיו יש התחממות גלובלית, עוד מעט והפלנטה מתפוצצת, וגם כל היקום ילך עם, אתם מבינים שאני לא מאמין
בדברים האלה. אבל למשל, אומרים שעכשיו הייתה שערה הכי גדולה מאז שהתחילו את המדידות באיזה מקום, מתי התחילו את המדידות באיזה מקום? מ-1979. מאז שהתחלנו את המדידות לא היה דבר שכזה, חום כל כך גדול באותו מקום. מ-1979, שמעתם רבותיי, הפלנטה זה, לשיטתם, זה מיליארדים של שנים, אז זה ש-30 שנה, מ-30 שנה זה לא היה חום שכזה, וואו, זה באמת, זה ראייה גדולה. אבל עושים את זה כל הזמן. הם עושים את הטיעונים האלה כל הזמן, המדענים במיוחד, כשהם רוצים להוציא איזה דבר, לשכנע את האנשים, אז יגידו איזה דבר שבעצמם, הלא מדען יודע ש-30 שנה, 40 שנה זה שום דבר. זה בכלל לא ראייה. אבל למה אומרים את זה? רטוריק. מה זה רטוריק? רטוריקה. רוצים לנצח. אז מה אומר פה, מה אומר פה אליהו? יושר ליבי אמרי, מה שיוצא לפי, הכל זה ישר. אני לא אחד בפה ואחד בלב, אני לא מנסה לשכנע על ידי מרמה, אני לא משתמש בעורמה, מה שאני אומר זה היושר שבלב שלי, אני מאמין בזה. זה האני מאמין שלי, ועוד. ודעת שפתיי ברור מלילו. עכשיו, מה זה לברור? מה זה ברירה בשבת? אדם למשל בורר פסולת מתוך אוכל, נכון? אז לפעמים אנשים מדברים, ואנשים מדברים ומתרחים, ויש מי שאומר משהו לא לעניין. זה לא מעלה וזה לא מוריד, זה סתם, זה בזבוז זמן. תשימו לב, אנשים מבזבזים הרבה זמן בדיבורים. אומר, כל מילה שאני מוציא מפי, זה מילה שאני ביררתי אותה. אז תשימו לב טוב, הוא מדבר לאיוב, אני מדבר אליכם. תשימו לב טוב למה שעכשיו אליהו יאמר, בגלל שכל מילה או מילה פה זה סולת נקייה. דבר ראשון, אנחנו בפסוק ד', מי שנכנס אנחנו ב-333 פסוק ד', כן, למטה. אוקיי, רוח אל עשתני, ונשמת שדי תחייני. טוב, עכשיו, הוא אומר, אני כתור בן אדם שנבראתי בצלם אלוהים, הקדוש ברוך הוא נתן לי כוח הדיבור, כוח השכנוע. עכשיו, יש אדם שרואה עוול בעולם, ואותו אדם אומר, בסדר, אז יש עוול, אז מה לעשות? אז זה הבריאה, זו דרכו של עולם, זה מה שקורה, יש אנשים, יש דברים רעים, ולא צריכים לעשות משהו. עכשיו, תקחו למשל את משה רבנו. אנחנו לא יודעים הרבה על משה רבנו בהתחלת חייו, אנחנו לא יודעים כמה דברים קטנים. ברגע שהוא ראה עוול, הוא ראה מחויבות לפעול. הוא לא היה מוכן לעבור לסדר היום. למשל, ראה שהמסרי מכה יהודי, אז הוא נכנס. אני לא מוכן לעבור. ראה שיהודי מכה יהודי, אז הוא נכנס. הוא לא מוכן סתם להמשיך באורח חייו. ראה שגוי מכה גוי, כשבנות מדיין, אותם המלכים, תקפו אותם, כן? הוא גם נכנס, כלומר הוא אדם של יושר. אז אדם של יושר, יש רוח אל בקרבו. וחלק מהמהות של האדם זה, אדם ישר, אדם שלא קלקל את נשמתו, בגלל שהיום בדורנו הרבה, ורוב האנשים קלקלו את הנשמה, אבל אדם שהוא ישר, הוא לא מוכן לעבור לסדר היום כשהוא רואה עוול. הוא מרגיש שהוא חייב לעשות, אז הוא אומר, תשמעו, מה שאני שמעתי פה זה דברים שהם מעוותים. מה שאתה אומר, איוב, זה מעוות. אתה מדבר שרה על בורא העולם. ומה שאתם אומרים זה מעוות. ואני, רוחי בקרבי, אני חייב לדבר. אני חייב להגיד את הדברים שאני אומר. ומה הוא אומר? הוא אומר ככה. זה, אנחנו עדיין בהקדמה. עוד מעט נגיע לתוכן של הדברים. אבל הוא אומר לאיוב, דבר אחרון, איוב, תשמע. אם תוכל, השיבני. ערכה לפניי, התייסב. הוא אומר ככה, איוב, אחד מהטענות של איוב, אחד מהדברים הקשים שאיוב אומר, זה ככה. הקדוש ברוך הוא הביא עליי כל השרות האלו, ואני יודע שלא עשיתי עוון. אבל אם הקדוש ברוך הוא מרגיש שעשיתי עוון, הלא הוא יודע שאני בעצמי לא מכיר את העוון שעשיתי. אני לא מכיר שעשיתי עוון.
אז אחד מהטענות של איוב הוא, למה הקדוש ברוך הוא לא מדבר איתי? אז שיגיד לי, איוב, זה לא בסדר מה שעשית, עשית X, Y, Z, תפסיק. למה הוא לא אומר לי? אני רוצה לדבר איתו, ככה איוב אומר בפרקים שאנחנו לא קראנו אותם, כן? בפרקים שקדמו. אז הוא אומר לו, אליהו, עכשיו אתה רוצה, אתה רוצה לדבר עם הקדוש ברוך הוא, אתה יודע מה? תדבר איתי. אני עכשיו מוכן להיות, לייצג את עמדתו של הקדוש ברוך הוא, ואני מוכן לדבר איתך פנים אל פנים, בצורה נכונה, כ-equals, כשווים, אני לא מתנסים עליך, לא כמו החברים האחרים שמתנסים עליך ויוצאים מתוך הנחה שאתה רשע, אני לא יוצא מתוך אותה הנחה, אנחנו עכשיו שווים. אומר עוד, הן אני חפיך לאל, תראה בי כאילו שאני הנציג של הקדוש ברוך הוא. אתה רוצה לדבר אל הקדוש ברוך הוא? אז אני כבר אמרתי לך, יש לי רוח הקודש בדבר, יש לי נבואה בדבר, מה שאני מוציא מפי זה דברי קדושה, זה רוח אל בקרבי. אז עכשיו הנה, הקדוש ברוך הוא ידבר איתך, איך הקדוש ברוך הוא ידבר איתך? יש סרט ילדים, The Wizard of Oz, כן? אז שם רוצים לראות את ה-Wizard, זה מחשב שמנהל את כל העיר הזאת, אז כל הסרט רוצים לראות את זה ורוצים, בסוף מתברר שאין שום דבר, כן? ככה זה החיים. אבל יש מקום אחד שזה לא ככה, זה בורא העולם. בורא העולם הוא מנהל את העולם באמת. ואם אנחנו רוצים לדבר עם בורא העולם, ואומרים, אנחנו רוצים לדבר איתך, אבל איך הבורא העולם מדבר איתנו? אז איך הוא מדבר איתנו? איך? הוא שולח שליח. אז פתאום מישהו בא ואומר לך משהו, ואתה בכלל לא שם לב. אבל לא, למה לא שמת לב? אבל היה פה איזה עניין שהקדוש ברוך הוא רצה להגיד לך, ואתה לא שמת לב, אז למה לא שמת לב? אז אולי יש פה איזה שליח. אז הוא אומר, אני הוא השליח. אתה עומד, אתה רצית לדבר עם הקדוש ברוך הוא. אתה עומד, למה הוא לא מדבר איתי? הוא כן מדבר איתך. הנה, אני חפיך לאל. אני באתי עכשיו לייצג את עמדת האל. תדבר איתי, אני אשיב לך תשובות, תגיד מה שאתה רוצה. וכן על זו הדרך. זה עוד יותר טוב. הנה אמתי לא תבעתקה, ואכפי עליך לא יכבד. הוא אומר ככה, אתה אמרת בפרקים שקדמו, אתה אמרת, ואפילו אם הקדוש ברוך הוא ידבר איתי, הוא ככה אמר איוב, אפילו אם האל יבוא אליי, אני מפחד ממנו, אני לא אוכל לדבר, באמת, אני לא אוכל לדבר, איך אני אדבר עם הקדוש ברוך הוא? מה שאני אומר לכם, ידידיי, מה שאני אומר לכם, אני יכול להגיד לכם, אבל אם פתאום הקדוש ברוך הוא יבוא, כאילו, פתאום אדם לא אוהב את הנשיא ארצות הברית, כן? הוא לא אוהב את הנשיא ארצות הברית, אבל פתאום הוא באיזה הפגנה, ובא נשיא ולוחץ לו את היד, הוא מתפעל. Thank you, Mr. President, what an honor, איזה כבוד לי, אז מה קרה? זה ככה, נכון? זה טבע האדם, הוא מתפעל. אז יבוא הקדוש ברוך הוא אליי, אני אהיה בפחד, אני אפילו לא אוכל לדבר. אז הוא אומר לו, אליהו, תשמע, ידידי איוב, יש לך פה דבר נפלא. אני, דבר ראשון, אני מייצג את האל. אז אתה יכול עכשיו להתווכח. אבל דבר שני, אתה לא צריך לפחד ממני. אני סך הכל, אני בן אדם. אז משהו יותר טוב מזה, אתה יכול למצוא? לא היית יכול למצוא משהו יותר טוב מזה, נכון? אז הנה, נתחיל. הוא אומר, הן אני חפיך לאל מחומר, קורסתי רמני. אני כמוך, אני נבראתי, עפר מהאדמה, יש לי יצר הרע, יש לי יצר הטוב, אני חומרי, אני גולם, אז זה, טוב, אנחנו שווים. אז עכשיו אתה מקבל את הטוב שבכל העולמות, זה בדיוק מה שרצית, והנה נתחיל את הוויכוח בינינו. ועכשיו מתחילים להיכנס לתוכן העניינים. כן. אך אמרת, באוזני, וכל מילין אשמע, אבל תשמע. אתה, הייתה לך טענה מסוימת, ואני הבנתי, את הטענה שלך. אתה אמרת דבר ככה בצורה עדינה, אבל אני שמעתי את הטענה. לפעמים אדם אומר משהו והוא מנסה לרמוז, אבל לא תופסים את הרמז, נכון? זה תלוי ב... אם המקשיבים טוב או לא מקשיבים טוב. אז הוא אומר, אני שמעתי משהו שאמרת כשדיברת, אתה אמרת משהו מעניין. מה אמרת? זך אני בליפשה. אתה אמרת ש...
אתה אדם זך. מה זה זך? זך זה טהור, זכות. הזכות זה משהו שמשתייך לדעת של האדם. אתן לכם דוגמה. יש אדם שהוא טוב במעשיו, אבל הוא לא זך בדעתו. אז יש אדם למשל שהוא לא עושה עבירות בפועל, כלומר עבירות פיזיות, אבל בדעתו, דעתו לא נקייה. אז עכשיו, איוב אמר על עצמו שהוא זך בדעתו, למשל. הוא אומר, ומה התבונן על בתולה? הוא טוען בעצמו, וזה אמת, שאני לא, לעולם לא היבטתי, לא התבוננתי באישה בתולה להנות מיופיה, לדוגמה. אז עכשיו זה לא פעולה שאדם עושה, שאפשר להגיד, הנה, עשית פעולה ועכשיו אתה תענש על זה. זה עניין של זכות הדעת, שאפילו להתבונן על בתולה הוא לא עשה, כן? או, למשל, הוא אומר שפעם הוא ראה את הירח, פעם הוא ראה את הירח, איוב היה מסתובב בלילה וראה את הירח בלילה, ומיד הוא שם את, את ידו על פיו. למה הוא שם את ידו על פיו? באותם ימים אנשים היו משבחים את הכוכבים, משבחים את המזלות, משבחים את כל הדברים האלה שהקדוש ברוך הוא ברא בעולמו. אז הוא מיד שם את ידו על פיו. כאילו חס ושלום שאני עכשיו בליבי אני אעבוד עבודה זרה, חס ושלום, של, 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 של עבודת כוכבים ומזלות, שאפילו לשבח, אנחנו משבחים את הקדוש ברוך הוא. הנה, עוד מעט זה תשעה באב, אנחנו נשבח את הקדוש ברוך הוא. נגיד ברכת הלבנה, ברכת הלבנה זו לא ללבנה, זה ברכה על הלבנה, כשם ש, כשאני אוכל. מישהו שאל לפני כמה ימים, שאל בנוכחתי, למה אנחנו משבחים את הלבנה, ברכת הלבנה, זה לא סוג של עבודה זרה? אז אמרתי, כשאנחנו אומרים בורא פרי העץ, אנחנו עובדים את התפוח. לא. אנחנו משבחים את הקדוש ברוך הוא שהוא ברא את התפוח, נכון? אז כשאנחנו אומרים ברכת הלבנה, אנחנו לא משבחים את הלבנה, אנחנו משבחים את הבורא שברא את הלבנה, כן? אז הוא אומר, הוא שם את היד שלו על פה, כלומר, דעתו זכה. אבל לא רק דעתו זכה, זך אני ונפשה, חף אנוכי, חף זה נקי. כמו אתם אומרים בעברית, בלשון הגמרא, חפיפת הראש, אדם מנקה את הראש, אז הוא נקי ולא עבוד לי. אז זה טענת איוב, וזו טענה אמיתית. הוא באמת היה זך בדעתו, הוא באמת היה חף, והוא באמת היה בלי עבוד, לא עשה איזו פעולה פיזית של עבירה. לא, בסדר. אז מה איוב אומר אם כן? אז הוא אומר, הן תנועות עליי ימסר, יחשבני לאויב לו. אז הוא אומר, אז אם כן, אם אתה איוב, אתה חף מפשע ולא עשית עבירה, אז למה הקדוש ברוך הוא מעניש? הקדוש ברוך הוא עשה ממני אויב, בא לו. לפעמים האדם רואה מישהו, מאיזה סיבה מישהו יחס אליך למשרד, אתה לא אוהב אותו. באנגלית אומרים, he rubs you the wrong way, אתם מכנים את הביטוי הזה, הוא נותן לי הרגשה לא טובה, פשוט לא אוהב אותו, לא יודע, לא אוהב את האח שלו, לא אוהב את הצבע העיניים שלו, לא אוהב אותו, משהו איתו לא מסתדר איתי. אז הוא אומר איוב, הקדוש ברוך הוא, מסיבה זו או אחרת, הוא החליט שהוא לא אוהב אותי, לא בגלל שאני עשיתי איזה מעשה עבירה או איזה פשע בעבודתו, הוא פשוט, הוא לא אוהב אותי כאדם, לא יודע מה, אבל ודאי שלא מגיע לי כל הדברים האלה. אז זו טענת איוב, טענת איוב עכשיו ברורה לכולם. טוב, אז הוא אומר ככה. יישם בסד רגליי, ישמור כל אורחותיי. איוב אומר ככה, מכיוון שהקדוש ברוך הוא לא אוהב אותי, והוא רואה בי כאויב, והגמרא במסכת בבא בתרא, אומרת שאיוב בא כלפי שמעיה ואמר ככה, שכנראה שהייתה טעות בהקלדה. אתם יודעים שלפעמים בבית משפט יש מזכירות, והמזכירות הן כותבות את ה-cases. קלדניות. מה? קלדניות. כן, ומה? תיקים, יש תיקים. ומה אמרת? קלדנית. קלדנית, נכון, קלדנית כותבת את התיק, שמעון נגד ראובן, כן, פלוני נגד אלמוני, מובן? אז זה קלדניות. אז הוא אומר ככה, יש קלדניות
ושם היה אדם בשם אויב. אבל הייתה פה טעות של עוד אחת. היוד והוו הוחלפו. אז הוא אומר שהקדוש ברוך הוא שם אותי כאויב. אני לא האויב של הקדוש ברוך הוא. אבל הוא טעה, כלומר, מה זה הטעות? הטעות היא שאין סיבה ואין טעם לעונש שקיבלתי. אז זה טעות. היה באמת עוד אדם שהיה צריך לקבל עונש, וחלה פה טעות. יש בפיזיקה מה שקוראים באנגלית אנטרופי. יש מילה כזאת בעברית? אנטרופיה, אנטרופיה. מי שמכיר קצת מדע או פיזיקה מכיר את החוק של אנטרופיה. הייתה פה איזה אנטרופיה, והיה פה מישהו שמגיע לו עונש, והעונש בא עליי בטעות בגלל שהשם שלי דומה לשם שלו, איוב אויב, וככה זה. אז הקדוש ברוך הוא מעניש אותי. טוב, אז מה קרה? הוא אומר, אז יישם בסד רגליי, אז בגלל שאני האויב, אני כאילו צריך להיות עכשיו בעשירים, אז הוא שם את הרגליים שלי בתוך הסיד, סמנט, כדי שלא אוכל לזוז. הוא שם אותי במצב לא אוכל לזוז, זהו. כל המשפחה נהרגה, כל הנכסים, הכל הושמד, אין שום דבר. מה אני צריך לעשות עכשיו? איך אני יכול לצאת? לא יכול לעשות שום דבר, כן? ישמור כל אורחותיי, וככה זה בעצם בצוהר. אני האויב של הקדוש ברוך הוא, הוא העניש אותי, ומה העונש? אני בבית סוהר, אני לא יכול לזוז לא לימין ולא לשמאל. איך אדם במעמד של איוב, שהיה במעמד של איוב, גביר, נסיך, עשיר, פתאום הוא כל גופו מלא שחים, והוא כולו ככה בלכלוך ובגדים קרועים. מה, לאיפה הוא ילך עכשיו? מה, הוא ילך לבית תמחוי ויבקש אוכל? הוא לא יכול לעשות שום דבר. אז ככה הדבר שלך הוא עשה לי, אני בבית סוהר. אומר עכשיו אליהו, אל זאת לא סדקת בעיניך, כי ירבה אלוה מאנוש. הוא אומר, בנקודה הזאת אתה עושה טעות קרדינלית. זאת. מה זה זאת? אתה מתנהג כאילו שהקדוש ברוך הוא מתנהג איתך בהתנשאות. אתן לכם דוגמה. זה דוגמה קצת לא נעימה, אבל סתם, מישהו שלח לי איזה וידאו שפלסטינאים זורקים אבנים על איזה צביעה, צבוע? היינה. צבוע. אז רואים שהם זורקים אבנים על הצבוע, שצבוע מת, כן? אז עכשיו, הם מתעוללים עם החיה הזאת. אגב, מי שחושב שפלסטינאים זורקים אבנים עליהם בגלל שאנחנו יהודים, וזה, הם זורקים אבנים על כולם, הם פשוט אנשים אלימים, הם אנשים רעים וחטאים. זה שאנחנו מרשים להם להישאר בארץ ישראל, זה עוון שלנו, לא שלהם. אבל זה עניין אחר. תשעה באב, אז אני קצת מדבר דברים יותר קשים. אבל זה כאילו, אדם אוהב להתעולל עם משהו שמתחתו, אז הוא יכול להתעולל, אז הוא מתעולל, נכון? למה האדם, הוא מרגיש שהוא גדול, והנה, הצבוע הזה לא יכול לעשות שום דבר, אז אני מתעולל בו. אז זה סטטיסטיק, סטטיסטי. כן? אבל זה חלק מהתכונות הרעות שיש באדם, שהאדם הוא מוכן להתעולל במשהו שמתחתיו, כן? אגב, תכונה הכי רעה שיש במינן, אדם שכזה, שהסתלק מעולם הזה מהר. אז אומר, אתה טוען שהקדוש ברוך הוא מתנשא עליך, וכאילו מתעולל בך, ובזה אתה טועה. הוא מתעלל, כן, מתעלל, תודה, מתעלל בך, שהוא התעוללות. וזה הקדוש ברוך הוא לא זה לא נכון שהוא מתעלל, מכיוון שהקדוש ברוך הוא זה לא מעניין אותו כל הדברים האלה, הוא לא מנסה להתנשא על האדם, הקדוש ברוך הוא לא מקבל איזה שמחה מזה שהוא יכול להעניש מישהו. שאתן לכם דוגמה, תגידו שיש עכשיו רשע שבאמת עשה עבירה, ועכשיו הקדוש ברוך הוא מעניש אותו. אז זה נותן לו איזה שמחה, זה גורם לשינוי בקדוש ברוך הוא, חס ושלום. הקדוש ברוך הוא לא מקבל שמחה מהדברים האלה. אדרבה, אם הקדוש ברוך הוא רואה אדם רשע, הוא יכול להחזיר אותו בתשובה, הוא מעדיף להחזיר אותו בתשובה, כן? כי לא אכפוס באמת במות המת, אלא בשובו אליי בחיה. אני מעדיף שהאדם יחיה, אני לא רוצה שהוא ימות. זה לא כמו היצר הרע, חס ושלום, של האדם שהוא אוהב להתעולל, ויש למשל אדם שאוהב דם, אז כתוב בגמרא שיש שוחר. אבל בסדר, אז הוא שוחר, בסדר, זה סוג של יצר שיש באדם.
אז יש אדם שאולי הוא קצת כזה, אז אוקיי, בסדר, אתה תקבל עבודה בבית דין, אתה תתן מלכות, זה. אבל גם זה, אבל אם יקלו לו יוסיף, הוא לא יכול להשתולל. אבל מה שאני מנסה, מה שאליהו מנסה להסביר, זה שיש לו מעניש אנשים, או זה שיש לו העניש אותך איוב, זה לא שהוא מקבל איזה שמחה, אני עכשיו מתעלה על האדם, אני יכול להתעולל בו, או להתעולל בו, להתעלל בו, ואני יכול לגלום נוצר, זה ממש לא ככה. הקדוש ברוך הוא בספירה אחרת לחלוטין. איוב לא אמר שהוא מקבל שמחה, איוב לא אמר שהוא חושב אותו כאויב. לא, אבל הוא אומר, אבל תראה מה שאליהו אומר. תראה מה שאליהו אומר. לא, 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 איוב הפרקים שקדמו, איוב מדבר על זה, שהקדוש ברוך הוא סתם בא. כן, לא פה, לא פה, הוא בבדרו, הוא פה, הוא מתייחס, אתם יודעים שאיוב גם אמר אותם, כן. אז הוא אומר, אין זאת לא סדק כי ירבה אלוה מאנוש. אתה חושב שהאלוה רוצה להתרבות על האדם, והוא רוצה להעניש את האדם, וככה זה נותן לו איזו שמחה, זה ממש לא ככה. אז הוא אומר, מדוע אליו ריבותה, כי כל דבריו לא יענה. עכשיו עוד דבר, אתה רבת עם האל, ואתה כועס, ולפעמים זה קורה, שאדם מרגיש שקרה לו עוול. מהשמיים, כן? איסורים. לפעמים אדם עובר איזה משהו, הוא חושב, יש לו איסורים, והאיסורים לא בצדק, אז מה הוא עושה? הוא מתרעם כלפי הקדוש ברוך הוא, מטיח דברים כלפי מעלה. אנחנו רואים את זה בגמרא, שמישהו הטיח דברים, או למשל, חנה, היא הטיחה דברים כלפי מעלה, כן? אז היא מטיחה דברים כלפי מעלה. אז הוא אומר, אתה הטחת דברים כלפי מעלה, ואתה אומר, למה קשקול לא, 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 לא עונה לי? וזו שאלה לגיטימית. אני עכשיו סובל, הקשקול הביא עליי לטענת איוב את היסורים האלה, ואני רוצה שהקשקול ייתן לי דין וחשבון. מה זה? למה הוא מעניש אותי? כן? וזה שהוא לא נותן לי דין וחשבון, זה ראיה שהקדוש ברוך הוא לדין ולטיין, שהקשקול לא נותן דין וחשבון, ובגלל שאין דין וחשבון. אז הוא אומר, בזה אתה טועה. ואני עכשיו אסביר. כי באחת ידבר אל. יש צורה מיוחדת מאוד שהקדוש ברוך הוא מדבר עם האדם. למשל, יש אדם שיש לו רוח הקודש, או יש אדם שיש לו נבואה. זה דבר מיוחד מאוד. כן? זה דבר אחת, זה דבר מיוחד מאוד. לא לכל אחד, לא כל אחד ואחד מקבל רוח הקודש, ולא כל אחד ואחד מקבל נבואה. או יש למשל, אדם מקבל איזושהי חוכמה מיוחדת. החוכמה המיוחדת הזאת זה משהו שאדם מלפניו לא חשב עליו. אז מאיפה זה בא? אז אתן לכם דוגמה. אז למשל, אלברט איינסטיין. אלברט איינסטיין יחסית צעיר כשהוא חשב על ה-theory of relativity, על תיאוריית ה... יחסות? יחסות, כן. עכשיו, אחר כך הוא ניסה לחשוב על עוד דברים ועוד דברים ועוד דברים, ועברו איזה 40 שנים, שהוא לא חשב על שום דבר חדש. עכשיו, אם השכל של האדם זה מחשב, אז המחשב זה מוציא ומוציא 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 ומוציא, וזה פועל ומוציא ופועל ומוציא, וכל הזמן מוציא דברים, נכון? אז למה אותו שכל של איינסטיין, זה חשב על מה שזה חשב, ואחר כך, בום, מחיצה, כבר אין דבר חדש. מדוע? אגב, מתי זה מנחה? אוקיי, אוקיי, יש לנו זמן. אנחנו חושבים 5 דקות קודם. כן, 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 להניח תפילי, בסדר. נכון, אני גם לקחתי את זה לחשוב. אז למה? למה הוא לא חשב על דברים חדשים? בגלל שהחוכמה באה מהקדוש ברוך הוא. זה לא שהאדם יש לו מחשב, המחשב יכול לעבוד בצורה עצמאית, ומה שהוא מוציא, הוא מוציא. זה לא ככה. אם יש לאדם חידוש, אפילו חידוש בתורה, מאיפה החידוש בא? החידוש בא מהקדוש ברוך הוא. אם יש לאדם איזה משהו חדש, שאדם לא חשב על זה לפני כן, זה בא מהקדוש ברוך הוא. אז אם יש לאדם עכשיו נבואה, הנבואה או רוח הקודש, הקדוש ברוך הוא מדבר איתך בנבואה ורוח הקודש. אז עכשיו איוב יגיד מה? אז לא כל אחד זוכה לנבואה ורוח הקודש. נו, אז מה? 99.99999% הקדוש ברוך הוא לא מדבר איתם. ואותו, איך אומרים, מספר קטן, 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 מדבר איתם? לא, לא, לא. ובשתיים, יש צורה אחרת שהקדוש ברוך הוא מדבר עם האנשים. לא ברוח הקודש, לא בנבואה. אבל מה הבעיה? לא
ישו לנה. מה זה לא ישו לנה? הבעיה היא שהאדם לא שם לב. כן, הראינו ולא עטש, הראינו ולא קרוב, כן, בפרשת בלק, כן, תלך כוחה מיעקב וכו' וכו', אז הוא אומר, הראינו ולא עטש, הראינו ולא, מה זה אשורנו? אני מתבונן, אני שם לב, אז מה זה? הוא שתיים, הוא בשתיים לא ישורנה, שהקדוש ברוך הוא מדבר עם האדם, ועוד מעט אנחנו נראה איך הקדוש ברוך הוא מדבר עם האדם, אבל הבעיה היא זה לא בקדוש ברוך הוא, הבעיה היא זה באדם שלא שם לב, הוא לא מתבונן. פתאום יש איזה משהו, ומשהו חשוב מאוד, והאדם קצת ממהר ולא שט ליבו גם לזאת. כמו שכתוב בפרעו, לא שט ליבו, אז לא שט ליבו, אז לא מתבונן, אז לא התבוננת. כיצד? דבר ראשון, צורה אחת שאני מדבר עם האדם. בחלום, חזיון לילה, בנפול תרדמה על אנשים. עכשיו אנחנו נכנסים לנושא של החלומות. בחלומות יש תבן, יש דברים, יש חלקים שאין להם ערך, ויש חלקים, יש תבן ויש בר. יש חלקים שזה פסולת, ויש חלקים שזה דברים מאוד מאוד חשובים. אתן לכם דוגמה. אתן לכם דוגמה. אתם רואים, יש שם תמונה? כן? אז מה יש באמצע התמונה? יש שם, במקרה הזה, יש שם פסוק, נכון? מה כתוב שם? כן. עכשיו אני רוצה לשאול אתכם שאלה. מה העיקר בתמונה הזאת? הפסוק שבאמצע? או הצבעים היפים שמבחוץ? הפסוק. הפסוק. בלי הפסוק התמונה לא שווה שום דבר. ועם הפסוק פתאום יש איזה ערך לתמונה, נכון? אבל הפסוק זה קצת מייפה את התמונה, השיחה, התמונה. כן, כן. אז אני הייתי בשליחות. חשבתי שאתה בניו יורק. הייתי בשליחות אתמול בלילה בכפר סבא. אבל צריך אישור מהרב. כן, כן, כן. לא, אבל כבודו אמר לי שכן, זוכר, כן. ברוך השם, כן. אז מה שמסביב לפסוק זה נותן איזה יופי. אבל העיקר זה הפסוק, זה לא היופי שמבחוץ, היופי שבחוץ זה לא שווה אם לא היה שם הפסוק, נכון? אז עכשיו יש גם חלום. האדם יש לו חלום. ויש הרבה דברים בחלום שזה סוג של פסולת, שאין להם שום ערך. אבל באותו חלום יש איזה משהו חשוב מאוד. והאדם שמתבונן באותו דבר חשוב, יכול לקבל איזה מסר מהקדוש ברוך הוא. זה לא סתם. שהקדוש ברוך הוא שלח, הקדוש ברוך הוא שולח מלאך לאדם, ואותו מלאך מדבר עם האדם, ואפילו לא רוח הקודש, ואפילו לא נבואה, מדבר איתו ושולח לו איזה מסר בחלום. לפעמים, למשל, אדם קם באמצע הלילה, והוא פוחד. למה הוא פוחד? על מה אתה פוחד? אין לי משהו. נו, אבל זה חלום, זה שום דבר, זה סתם. זה לא שום דבר. בגלל שהנשמה של האדם יודעת שהחלום, זה דבר שיש בו אמת. והאדם, ממה הוא מפחד? הוא מפחד מהאמת שעכשיו נתגלה לו, והוא מפחד והוא לא מרגיש טוב. וכל היום זה מפריע לו, ולפעמים אדם מפריע לו החלום, אפילו לא זוכל מחלה. למשל, פרעו מלך מצרים, או נבוכדנצר, שנבוכדנצר לא זכר את החלום שלו, או לא רצה להגיד לאנשים את החלום שלו, עד שבא דניאל ואמר לו מה החלום. אז הוא אומר, זה הצורה שהקדוש ברוך הוא מדבר עם הרבה אנשים. בחלום חזיון לילה, בנפול תרדמה על אנשים, בתנומות עליהם משכב. כשאדם נכנס לשינה עמוקה, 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 בא אליו מלאך, המלאך מגלה לו איזה דבר, האדם רואה את הדבר הזה כחלום, והוא מתעורר, והוא סתם ממשיך ביום שלו ולא שם לב. עד כדי כך, שיש דין של תענית חלום. ומה זה תענית חלום? אז תענית חלום זה אותו אדם שקם, והוא מרגיש ממש לא טוב, הוא מרגיש משהו לא טוב, ראה משהו רע בחלום שלו, וזה מפריע לו. אז לפי הדין, אדם לא יכול להתעלם מהדברים האלה, הוא חייב להתייחס לזה. עכשיו, איך הגמרא אומרת להתייחס לזה? תענית חלום. אז הוא אומר, לעשות תענית. עכשיו נגיד
שתגידו, למשל, אתמול היה תשעה באב בשבת. תשעה באב חל השנה בשבת, נכון? ואדם יש לו חלום רע בשבת. עכשיו, אדם שתשעה באב חל בשבת, אנחנו עושים תענית, לא עושים תענית? לא עושים תענית. אדם שיש לו חלום רע בשבת, לפי דין הגמרא, אני אסביר עוד מעט הלכה למעשה, אבל לפי דין הגמרא, מה דין הגמרא? עושה תענית או לא עושה תענית בשבת? עושה תענית בשבת. אז איך זה יכול להיות? לתשעה באב לא עושים, ולזה עושים. אלא אתם רואים מפה את חומרת הדבר שהקדוש, שהחכמים אמרו, חייבים להתייחס. זה מסר שבא ממלאך, ואדם חייב להתייחס לאותו מסר. הוא לא יכול להתעלם מזה. עכשיו, הלכה למעשה, הלכה למעשה, אם אנחנו לא לומדים תורה היום, אני גם לא רוצה שאנשים יצאו, הלכה למעשה לא עושים תענית בשבת, אם מישהו יש לו חלום רע, שיבוא לרב איבגי ויתן לו היתר, ולא לעשות תענית בשבת, מחמנים בזה היום. בכל אופן, זה לא לכאן ולכאן, אני רציתי שתבינו את הדברים האלה של אליהו עוד. אז, פסוק תת זין, כן? כן? אז יגלה אוזן אנשים ובמוסרם יחתום. אתם יודעים מה שקורה בחלום? לפעמים הקדוש ברוך הוא רוצה להביא עונש על האדם, והוא מראה לו בחלום, העונש הזה תבוא עליך, והוא חותם, ובמוסרם, מה זה ובמוסרם יחתום? מוסרם מלשון ייסורים. בחלום האדם רוצה שעכשיו חתמו, חס ושלום, חתימה, ייסורים. אז האדם עכשיו מתעורר, הוא פוחד, אפילו שהוא לא מבין, הוא לא כל כך מבין, הוא לא כל כך יודע מה שראה, אבל הוא מרגיש שיש פה משהו לא בסדר, ובמוסרם יחתום. אז עוד, להסיר אדם מעשה וגבע מגבל יחסה, ולמה הקדוש ברוך הוא עושה את הדבר הזה? הקדוש ברוך הוא עושה את הדבר הזה בגלל שהוא לא רוצה להעניש את האדם, הוא רוצה להסיר את האדם מהמעשה הרע, שבגלל אותו מעשה הוא יקבל ייסורים. אז הוא אומר ככה, אני אגלה לאדם מה שתבוא עליו, ועכשיו האדם פתאום דואג ומתחיל לחשוב, ומה עשיתי ומה לא בסדר. ואחר כך הוא יכול לחזור בתשובה, וככה שלא תבוא עליו ייסורים. אתן לכם דוגמה הכי טובה. ירמיה הנביא, אתם קראתם מגילתך אתמול בלילה? כל אחד לא קרא? ברוך השם. אז מה אני אומר? מתי נכתב מגילתך? זה מתאר את כל החורבות בירושלים, את כל הזוועות, דברים נוראיים שקרו. מתי זה נכתב, אגב, מגילתך? מה? לא, נכון, ירמיה כתב, אבל מתי זה נכתב? כן? אז אני רוצה להסביר משהו. אנשים שלא יודעים, שלא למדו, לא אתה יודע, אנשים שלא יודעים ושלא למדו, הם חושבים שירמיה כתב את זה אחרי החורבן, הוא יושב שם וכותב איזה יומן אישי, ועכשיו אני רואה שככה וככה העניין, אם תאכל לנשים, ועוד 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 ועוד, דברים קשים מאוד אפילו להגיד אותם, אבל אתם מכינים את הסיפורים. זה לא ככה. מוריי ורבותיי, מגילת איכה לא נכתבה אחרי המעשה. מגילת איכה נכתבה לפני המעשה. מגילת איכה נכתבה בימי המלך יהויקים. ובא ירמיה הנביא עם המגילה, והוא קרא את המגילה מול שרי יהודה, והם שומעים את הדברים האלה. הם כולם, הכל טוב בירושלים, אין שום בעיה. יש אוכל, יש צבא, יש כלכלה, הכל טוב, אין בעיה. הוא קורא את הדברים, והם שומעים את הדברים האלה, פשוט הם נכנסים להלם, קורעים את בגדיהם. הולכים עם המגילה ליהויקים המלך, זה היה בחודש כסלב, בחורף, היה שם אש, בית המלוכה, והוא שומע את הדברים האלו, הוא לוקח תער, גוזר, קורא פסוק, גוזר, שולח לכבשן האש. קורא פסוק, גוזר, שולח לכבשן האש, עד שכל המגילה נשרפה. אז הולך ירמיה, הולך לברוך בן נריה, כותב את המגילה שוב פעם. אז מה אני אומר לכם? מגילת איכה נכתבה, לא בגלל שהקדוש ברוך הוא רצה שזה יבוא, זה ההפך. הקדוש ברוך הוא הודיע לנו מה יהיה אם לא נחזור בתשובה, בגלל שהוא לא רצה שזה יקרה. אז מה הוא עושה? אז הוא שולח לנו נביא, והנביא מדבר עמנו ואומר, מוריי ורבותיי, תפסיקו את העבודה זרה. עבודה זרה זה אסור, אתם עם ישראל, עם קדוש. תפסיקו את הנושא הזה של חילול שבת, עמי החילול שבת.
באותה מי מדבר על חילול השבת שהיה בירושלים, היו עושים ביזנס, היו עושים ביזנס, למה? מה, אנחנו לא נעשה ביזנס בשבת? איך לא נעשה ביזנס בשבת? אבל תפסיקו. אז הוא אומר, אם לא תחזירו בתשובה ככה וככה יהיה. למה? כשהקדוש ברוך הוא רוצה שהמת, שזה הרשע, יחזור בתשובה ויחיה. הוא לא רוצה להעניש אותו. אז גם אם האדם זה אותו דבר, אם האדם, הוא אומר לו, יעני, משהו לא בסדר פה, תתעורר, תתעורר, אז הוא שולח לו איזה חלום רע, ואדם מפחד מהחלום, וזה כדי שהאדם יתעורר, הוא אומר לו, לפני שבאה המכה, תחשוב על העניין ותפשפש במעשיך ותראה מה לא בסדר. עוד. כן, אמרנו, להסיר אדם מעשה ורבע מגבר יחסה, יחסוך נפשו בנישחת, והחייתו מעבור בשלח, וכל זה, כל זה עושה הקדוש ברוך הוא כדי שהאדם לא יגיע עד שאול תחתית, ועל ידי שהוא מחזיר את האדם בתשובה הוא מציל את האדם. מוריי ורבותיי, מה שהוא אומר עכשיו זה דבר חשוב. לפעמים, למשל, תתארו לעצמכם שאדם יש לו כבשה, והכבשה הלכה למקום שעלול להיות שם איזו סכנה מסוימת. אז עכשיו, הרועה עכשיו מתחיל לחפש אחרי הכבשה כדי להציל אותה, אוקיי? ופתאום הרועה רואה והוא צועק וצועק וצועק, ומגיע לכבשה ופשוט תופס אותה ומחזיר אותה למקום בטוח. אז עכשיו הכבשה אומרת, מה הוא סתם תפס אותי ככה בחוזקה וגלם לי קצת צער, זה כואב ולא נעים ומה הוא עשה וזה. אבל הכבשה לא הבינה שהייתה יכולה להגיע לאריה, הייתה יכולה להגיע לדוב. עכשיו זה המשל, הנמשל זה האדם. לפעמים האדם לא עשה עבירה, הוא לא עשה עבירה. אבל הקדוש ברוך הוא רואה ומביט בדברים שיהיו לפני שקרו. עכשיו הקדוש ברוך הוא רואה שאותו אדם הולך באיזה דרך, והדרך שהוא הולך בה, זה יוביל לדוב, או זה יוביל לארי. אז פתאום, הקדוש ברוך הוא תופס את האדם. וכפי שאויב, מה אמר איוב עכשיו? הוא אומר, הוא שם את האדם בסיד, אני לא יכול ללכת עוד. נכון, זה בדיוק מה שהוא עשה לך, איוב. לא בגלל שעשית עבירה, אבל בגלל שהדרך שאתה הולך בה כרגע, ואתה אפילו לא שמת לב, זה דרך של סכנה. אבל לא ראיתי שום ארי, ולא ראיתי שום דוב, נכון. בגלל שהקדוש ברוך הוא לא ימתין עד שאתה מגיע לארי, ושהוא יטרוף אותך ואתה טוב, והארי תורף אותך, וזהו, זה הסוף. הוא מקדים רפואה למכה. אז זה מה שאומר אליהו לאיוב, היא שלפעמים אדם בסכנה עתידית ולא סכנה עכשיו. אז הקדוש ברוך הוא מכוון את האדם שיגיע למקום דשן, למקום בטוח, למקום טוב. יש לנו עוד כמה דקות, אנחנו... אז זהו. דוד, נגיד לי הגישה, בדרך אדם רוצה ללכת בו שם. שמה? לא שמעתי? לפני הגישה. אתה רוצה ללכת, או רכימות. נכון. זה הפוך. נכון, אין לך. אתה אמרת עכשיו, זה הפוך. כן. זה הפוך. למה? אז אני אסביר לך למה. אז אני אסביר, אני אסביר. אתה הבאת קושיה טובה, ואני אתן עכשיו את התירוץ. בדרך שאדם רוצה ללך בה, במולכים, אם הוא רוצה ללכת בדרך, אם האדם רוצה ללכת לארי ולדוב, ובדרוב, אני מסכים איתך. תלה, אתה רוצה, אבל יש לפעמים אדם כבשה שם, לא מבין. הוא יוצא. אבל הוא לא יודע, הוא לא רוצה. הוא לא יודע. נכון. אולי נסיים באיזה עניין כזה, ממש דקה, אני רואה עוד מעט, אנחנו נסיים ברבע לה, אז עוד דקה זה רבע לה. אני רוצה להגיד דבר יפה שקראתי ברבי חיים הלוי, הרב הראשי של תל אביב לשעבר. הוא היה מהחבר של רבי דוד שלוש, ועוד היו שם גדולים. מה? אז הוא כתב דבר מאוד יפה, הוא אומר, כאילו מתוך דבריו הבנתי, מה זה שבתשעה באב לא אומרים וידוי ולא נופלים על בניהם, ויש כתוב, קרא עליי מועד, קרא עליי מועד, אז מה זה? אז זה מועד? איזה מועד זה? מה זה מועד? מה זה? זה חי? אז מתוך הדברים שקראתי בספר שלו, אני הבנתי שאכן יש פה נימה של נחמה. שמצד אחד,
אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא הביא עונש כבד על עם ישראל, באמת עונש כבד. אבל מצד שני כתוב במדרש שבתשעה באב נולד המשיח. מה זה בתשעה באב נולד המשיח? שלעולם מתוך הצרה שהקדוש ברוך הוא מביא, כבר הוא הקדים את התרופה לצרה ואת הגאולה. וכגודל הצרה, כך גודל הנחמה. אז מה כתוב לעתיד לבוא? לא כתוב נחמו עמי, מה כתוב? נחמו נחמו עמי. למה? כשהקדוש ברוך הוא מביא צרה באמת חזקה, אז הגאולה צריכה לצאת, אז לא יכול נחמו, אז נחמו נחמו עמי. אז הוא אומר, מה זה המועד של תשעה באב שלא מתחמו? זה עתיד להיות מועד. תשעה באב שאנחנו פה עכשיו, זה יהפך ליום, זה יהפך לחג, לחג. אז זה לא מתחמו, אז כאילו להזכיר לנו את הנחמה שעתידה לבוא, אז עושים את זה כמו, זה ממנו, זה לא ממנו, כן? לפי אחד שאומר, עשה הקדוש ברוך הוא בזכות ישראל. ונאמר, נאמר, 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 נא